אני חני. אני הצטרפתי לחברה לפני שבוע. תוך שבוע, כאילו כבר שסגרתי על החברה, גם קניתי את כרטיס טיסה לאירוע הראשון שלי בבודפשט. עכשיו אנחנו חוזרים, אתם רואים את המגבלות מאחוריי. אני בכלל לא האמנתי כשצירפו אותי, אמרתי, מה, זו חברה של מכירות, זה לא הסגנון שלי, זה כאילו מה, גם פירמידות וכאלה. אני הלכתי לאירוע, ממש שינה לי את הכל. אני בכיתי מהתרגשות, ראיתי, יש אנשים שהם עסקנים, או איך שיקראו לזה, אנשים שעוסקים, אנשים פשוט מקסימים, כמו טיפול רגשי, אנשים מדהימים שמעצימים את הבני אדם. חזרתי באמת מרוגשת, הכל השתנה אצלי, אמרתי, גם רציתי, הרי אני בן אדם שרוצה, רציתי משהו אחר, הרגשתי מה, דוחפים אותי לב, לא, זה משהו שמביא אותי, שאני אוכל לעשות את הדבר שאני אוהבת, וגם זה גם משהו שאני אוהב באמת, כי זה לא סתם למכור, זה לעזור לבני אדם, וגם אני אוכל לעשות, בתוספת הזה, להכניס פרנסה מספיק, שאני אוכל לעשות את מה שאני באמת רוצה. ממש ממש ממוצא את זה לכולם, באמת, ממש. מה הדבר האחד הזה ששינה אצלך, שהבנת שאת נמצאת במקום כזה? מה קרה? שראיתי שהלידרים, האנשים שהם באמת במקום כזה גבוה, הם אנשים מדהימים, הם אנשים שרוצים לעזור, הם לא באו למכור או להתעשר רק, הם הרבה הרבה מעבר לזה, הם פשוט מפתחים אצלך כישרונות, פשוט התפתחות רגשית ממש ממש ממש, מקסימים, מדהימים, הם באמת שינו אצלי את כל התפיסה, על עצמי, על האנשים מסביבי, ואני באמת מאמינה בהם שהם יביאו אותי גם לכל מסע טובה וגם, הם שליחים רק, אני מאמינה באלוהים, אבל הם שליחים, הם מדהימים, הם שינו לי את כל התפיסה. ועל כל מה שזה מכירות, יש גם מכירות שהן חרה כמו ששומעים, זה לא אחד. יאללה, מעולה, נתראה בלונדון.